תסביר לי, חבר הכנסת מאיר כהן, בוא תסביר לי את המוסר הכפול הזה. בוא תסביר לי אותו. הגיע להצביע קודמי בתפקיד, השר גדעון סער, לשעבר גדעון סער. לא מקשיב גם לדברים. אתה כל רגע יוצא בהכרזות, אם הקואליציה תקדם איזה חוק, תקדם איזשהו חוק, אז אנחנו נפרוש מהשיחות. אבל אתה רץ למליאה כדי לתמוך בהצעה הזאת עכשיו. איזה צביעות זאת, איזה צביעות זאת, איזה התנהגות בריונית זאת, איזה חוסר הגינות. אני חושב שאין אדם אחד במדינה שלא רואה היום ולא רואה עכשיו את האמת. מי באמת בא לשיחות בבית הנשיא ברצון אמיתי? מי היה מוכן להתגמש? מי רוצה לקיים את השיחות? מי עצר ולא קידם חקיקה? ומי מתנהג כאילו המדינה שלו? כאילו לא היו בחירות? כאילו בכלל אתם בעלי הבית? אתם ניצחתם ואנחנו עשינו בנגרסת שלכם? וזה לא יהיה ולא יקרה. ולא יקרה. אבל אתם לא תוכלו יותר, לא תוכלו יותר לומר ולספר לאנשים שאתם באתם ורוצים להגיע להסכמות. תתביישו לכם, תתביישו לכם. זאת נהדר, גם החוקים שלי נהדרים. גם החוקים שלי נהדרים. אתם אלה שאמרתם אין חקיקה עכשיו, ואתם עושים הפוך. תתביישו לכם, תתביישו לכם. חבר הכנסת בני גנץ, אולי תרים את המדינה כמו שאתה מאיים בבריונות בלתי נגמרת. למה שלא תרעיד את המדינה? מה, רק לכם מותר להביא חוקים? בליבת הנושאים שנדונים בבית הנשיא, באופן חד-צדדי. מה זו הצביעות הזאת?